אהלן חברים, שמי שון, היום נפתור את שאלה 2 ממטלה 5, נושא שימור אנרגיה. אז יש לנו פה בעצם מיכל למכור בתחתית, שאנחנו מבינים שהמיכל מתרוקן, אוקיי, ומבקשים מאיתנו כמה דברים. רוצים את מהירות הנוזל ביציאה מאחור. אנחנו יודעים שהקוטר בנקודה 1 זה בעצם 10 סנטימטר, בנקודה 2 ל-2 סנטימטר, שתי הנקודות פתוחות לאטמוספירה, אז הלחץ בהם הוא 0, ואנחנו יודעים שהפרש הגבהים הוא שווה ל-h, וזה בעצם 20 סנטימטר. אז מה שיש פה בעצם זה עיקרון טורצ'לי, שבעצם בא ואומר שכשיש לנו ריקון של איזשהו מיכל, אז מהירות הזרימה של נוזל דרך חור עם קצוות מחודדים, בתחתית של איזשהו מיכל שנמצא בגובה h, אז המהירות שלו בעצם שווה למהירות שהיה צובר בנפילה חופשית מתאוצת הכובד, שזה בעצם שורש 2gh. אוקיי, אז בואו נראה את זה. יש לנו פה את משוואת העומדים. אנחנו יודעים שאמרנו פה שאפשר להזניח את ההפסדים. אנחנו יודעים כמובן שאין פה לא טורבינה ולא משאבה, אז שלושת הביטויים האלה שווים ל-0. אוקיי, אנחנו יודעים, זה פי 2, זה פי 1, אנחנו יודעים שהלחץ בנקודה 2 והלחץ בנקודה 1 שווים ל-0, כי הם פתוחים לאטמוספירה. פה בעצם העברנו אגפים, ככה שיש לנו פלוס בשני המקומות. אוקיי, אנחנו יודעים אז הלחצים מצטמצמים, וגם המהירות בנקודה 1, אנחנו אומרים בעצם שהיא נורא זניחה, בגלל שהשטח פה ממש גדול בהשוואה לשטח כאן, ככה שהתזוזה שם של הנוזל היא מאוד מינימלית. אז אנחנו בעצם גם יכולים להזניח את המהירות פה. אנחנו נבודד את המהירות, מקבלים ש-v2 בריבוע חלקי 2g שווה להפרש הגבהים, h1 מינוס h2, מבודדים את v2, מקבלים פה בעצם שורש של 2g דלתה h, וזה בעצם תואם את עיקרון טורצ'לי. מציבים, מקבלים שהמהירות בנקודה 2 שווה ל-2 מטר לשנייה. עכשיו בסעיף ב' רוצים להראות שבאמת שכאשר הקוטר מספיק גדול, לפחות בפי 3 מהקוטר בחור, אז אפשר לומר שהאנרגיה הקינטית בנקודה 1 היא זניחה. אז אין בעיה, בואו נעשה את זה. בעצם מה שאנחנו אומרים זה ככה, הלחץ בנקודה 1 שווה הלחץ בנקודה 2 שהוא 0. אנחנו אומרים שהספיקה היא אותה ספיקה בעצם, ספיקה שווה ל-v כפול a, מהירות כפול השטח, מבודדים את v1, אוקיי, ואז בעצם, עוד פעם במשוואת ברנולי בעצם, יש לנו v2, v1 והפרש הגבהים, דלתה h, אוקיי, מכפילים ב-2g, מקבלים ש-v2 בריבוע מינוס v1 בריבוע שווה 2gh, מכניסים את הביטוי שמצאנו מקודם, מקבלים את הביטוי הזה בעצם, אוקיי, v2 בריבוע שווה ל-2gh, חלקי 1 מינוס d2 ברביעית חלקי d1 ברביעית. נציב את המקרה שבו d1 שווה לפחות 3d בריבוע, 3d2, אנחנו מקבלים 1 פחות 1 חלקי 81 במחנה, שזה בעצם כמעט שואף ל-1, ואנחנו מקבלים 2g דלתה h. וכמובן כך נוציא שורש, וזה בעצם מוכיח את הטענה שהמהירות בנקודה 1 היא זניחה. עכשיו ב-3 מבקשים איתנו מה יהיה גובה המפלס הזורם במיכל אחרי 3 שניות. אז פה בעצם יש לנו בעיה שמוסיפים לנו זמנים, ובשביל להתמודד עם זה אנחנו בעצם נשתמש בכל המונח של הספיקה, וצריך לעשות אינטגרלים פה. אז אנחנו יודעים ש-m דוט שווה בעצם ל-m in מינוס m out, אנחנו יודעים שלא נכנס שום מסה, רק יוצאת. אז אנחנו יודעים ש-m דוט שווה ל-rho a כפול v, ואנחנו יודעים שהשינוי במסה עבור הזמן שווה ל-rho כפול v.
שזה בעצם גם row כפול a כפול דלתה h. אוקיי, אנחנו מקבלים פה את הביטוי הזה, מצמצמים בין הרואים, כן, בעצם מצמצמים את הצפיפויות, את ה-row, ואז מקבלים משוואה דיפרנציאלית פה בעצם, dh ל-dt, שווה אחרי שהצבנו גם את v2, אוקיי, מבודדים עבור הגובה, יש לנו פה את האינטגרל הזה, dh חלקי שורש 2gh, שווה לאינטגרל פה, הגבולות באינטגרל זה מ-h1 ל-h2 ומ-t1 ל-t2, אוקיי, הוצאנו פה, קצת סידרנו את כל הביטוי, זה קבוע כמובן, מוציאים, פה בעצם אנחנו אומרים מזמן 0 עד זמן מסוים, אוקיי, פותרים את האינטגרל, h2 מינוס h1, עוד פעם ממשיכים קצת סידורים, מבודדים את h2, כי בעצם אנחנו רוצים לראות מה יהיה הגובה בנקודת זמן מסוימת, אוקיי, מבודדים, יש לנו את הביטוי הזה, עכשיו אפשר להציב כל הדברים, אז נציב מה זה h1, מה זה h2 ו-a1, ואמרו לנו ש-t שווה 3, אז נציב פה, מקבלים את זה 0.032 מטר, נמיר סנטימטר, וזהו. טוב, תודה רבה.